شاف الاسفلت غطى. אבל תקשיבו, לא, אמא, לכי למיגונית, לכי למיגונית. אל תדאגי, חמודה, אל תדאגי, אל תדאגי. הכל יהיה בסדר. בואו, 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 למיגונית, למיגונית. למיגונית. וואי, יש פה עשן, יש פה עשן. איפה הילד שלי? אבל איפה נועם? איפה נועם? נועם! נועם! איפה זה נפל? איפה זה נפל? רגע, שנייה. חבר'ה, איפה נועם? ראית את נועם? נועם וישי. דודי, נועם וישי. חבר'ה, חבר'ה, בלי לחץ, זהו, לא יהיה יותר, לא יהיה יותר, לא יהיה יותר. רגע. בואי, תקשיבי, מתוקה, לא יהיה יותר. בסדר? לא יהיה יותר, זהו. זהו, מתוקה, מתוקה, לא יהיה יותר. אני אומרת לך שלא יהיה יותר. זהו. אבל איפה הבן שלי? צופיה, צופיה. אל תדאגי, צופיה, אל תדאגי. מה? איפה אמא? אמא פה, אמא פה. איפה אמא שלנו? אמא שלנו פה. איפה אמא? רגע, צופיה, תיכנסו למיגונית. אה, אריאלה, אריאלה, אריאלה. אמא פה, בואי, אמא פה. Здесь упала, там нормально. Нет, нет. Нормально. Суки не дети.